מצפון לקונטרה נצפו 450 טנקים סוריים מעוגנים בארבע חטיבות, 150 טנקים ישראלים. 3 ימים של לחימה נראה לרגע שהמצב אבוד. היה זה מגד בשם אביטור קהלני שהתייצב בראש חייליו חשוף בצריח, והורה לבידור קדימה למרות הסכנה. 9 באוקטובר 1973 השתנתה תמונת הקרב. דוח בקו, כרגע אנחנו שולטים במצב, ארטילריה נפסקה, בקיצור אנחנו שולטים בכל דבר. חיים כאן אסורים, הכל בזכותך, תאמין לי. כל הכבוד לכם, כל הכבוד. אני רוצה שתודיעו לי כמה דקות הושמדו עבור. חיים, אני יכול לומר הרבה הערכה גסה, בין 60-70, בכל מקרה, אני אומר, אם יש כוח חדש, תתפוס את הקו הקדמי ותנצל את ההצלחה להזמין אותם עד הסוף, אסור לנו להרדות כרגע, עבור. על מה שהרע שם טיפל קהלה מניטור הגבורה, הצל"ש היוקרתי ביותר שמעניק צה"ל. מהקלטות הקשר מסתבר שאת צמד המילים גיבור ישראל טבע עוד כשרעמו התותחים מפקדו של קהלני, יאנוש בנגל. די, מתחילה ארטילרית, תעזור לי. לדרום גם שם המצב לא פשוט. מעוז המלך היה סמל לימי המלחמה הראשונים שם, סמל להפתעה. 42 חיילים נותרו שם לבדם בפיקודו של סגן שלמה ארדינס. 7 ימים הם החזיקו כשברשותם רק 3 טנקים. אחר כך, באישור הפיקוד הבכיר, הם מחליטים להיכנע. רגע לפני הקנייה למצרים מעביר מפקד המוצב את רשימת החיילים החיים והמתים בקשר, וגם עוד מילה אחת אחרונה. הראשונה אנחנו מעבירים כרגע את הפצועים, אנחנו דרשנו להעביר גם את המתים לפני שיעבירו אליכם, יודעים שאנחנו חיים. כאן יש לך חיובי, חיובי, כאן לרצור. תגיד לה שחוץ מפיקה שבוי לקחתי רק עוד את התמונה שלה. ברזית הדרומי מתקשה צה"ל יותר להגיע להישגים קרקעיים. המצרים אומנם נבלמו, אבל הכוחות הישראלים התקשו לחצות לגדה המערבית של תעלת סואץ. 4 סימים במתחם צבאי מצרי בחצי האי סיני, שם היה אחד הקרבות הקשים במלחמה שבו נפלו 120 חיילים. הקרב לא הוצג ברובו בהקלטות רשת הקשר. אחד הרגעים הנדירים שכן הוקלטו מספר על חילוצו של גדוד הצנחנים בפיקודו של איציק מרדכי לימים שר הביטחון, שהסתבך במתחם שבו היו מבוצרים הכוחות המצריים. שר ביטחון אחר, אהוד ברק, הוא שהגיע עם גדוד השריון שלו ככוח חילוץ. כאן אורות, האם באזור סרטור 46